אז מה המצב אנשים כאן טוקסיקפול ואנחנו הולכים לשחק בדלה ב-IMC ומאוד ישנה יותר מדי מיינקראפט אז, כן? ואיתי כאן סובר והנה המדען הדפוק שלנו. וואו, אמן יקבלו קופירייט מפורטל, אמן. מזכיר את פורטל על הראשן בי. Build a snowman. Build a snowman, lol. Good. Great, in fact. אני זוכר ששחקתי, אבל לא זוכר ששחקתי באחרון. build a snowman. וואו, טלפורטציה. אנחנו הולכים לבוט, מה עושים פה? איפה כדבר? יאללה, נו. חוצבים גולד, וחוצבים גולד, וגם חוצבים גולד, ואפילו חוצבים גולד. וואו, תודה להראות. כמו שאתה עושה רעש בביל אתה לא מבין מה רגע קיבלתי, אתה לא מבין. דיימונד. קיבלתי גולד, אשכרה. באמת? איך השגת? אין לי מושג, פשוט אני חוצף פה. וואו, איך אתה משיג פה גולד? אין לי מושג, אני פשוט, אתה רואה? איזה טוב, איזה פרו. כמה יש לך? אני מקום ראשון פה. לא קוראים את השם שלי ככה נכון. זה פייקרים בשמות. תסתכל, הם שכחו את האות האחרונה שלי. כמה יש לך גולד? 25. יש לי גם 25. פאק, אני מקום שלישי עכשיו. גנבו לי את הספוט. איפה עכשיו אני בעד גליצ'י מהוואפ באינפרנו? every round, דיגל ראונד. דיגל ראונד עכשיו, מה זה לא פיסטל ראונד? נייף ראונד. אז באיזה דבר? נייף ראונד בפייסיט. בואי אתה בא אחרי זה? פייסיט? פייסיט זה, אתה יודע, זה כמו קומפטטיב כזה. אז מה לא עושים פה דיאן כמו משהו לא? לא. מה זה אתה רוצה? אז אני הולך פייסיט. לא. ייי, קיבלתי שתי אטומים. שני. ייי, אני קוסם. אופס. מה שקרה זה שם? כאן דחר, כאן... אני יודע מה זה, אני יודע, יש לך, נראה לי אם נותנים לך לבקש ואתה רואה במולבים. אתה יודע, אני המקום הכי ראשון בלהיות הכי נו פה. אנחנו אחד ליד השני. טוב אתה. וואו, באמת? סתם יורה, הופה. כבר מקום ראשון, איזי פיזי למון סקוויזי. מה נראה לך פה זה CSGO? כן? הנה אתה לא רואה את הצולף, אתה עם הוואפ. ברור, אני רואה. הוואפ של פעם. משנות ה-60. אשכרה. איזה צולף אני, יא. רגע, אני עושה פה... 360. אשכרה אני מקום ראשון. טוב אתה. סמק, לא שני או ראשון או... זה טוב אני. בהתחלה איזה סנייפ אני דופק פה. נו שהמדען הזה כבר ישתוק, יאללה, קופירייט מפורטל. בשביל לשחק בפורטל שפשוט לא יבין את זה. משחק בפורטל המשחק המאפן הזה. מה מאפן? הוא כיף את האמת. מה כבו? כולה שתגיע בפורטלים מסכנים? לא, אתה לא שחקת בו כאילו... אנשים... משחק כיף. טוקסיק אל תגנוב לי, חסר לך אתה גונב לי. על הגונב הכל. גנבתי לך את המקום נראה לי. לא. לא, יש, גנבתי לך את... לא, אתה לא גונב... לא, גונב לי. אמן. לא, זה המקום הראשון, אתה טוב אתה. תנקיף. סקר, תנקיף. יאללה. נו. או מה עושים פה? אני לא מכיר את זה. לא זוכר? נראה לי זה ספליף, לא יודע. לבנות זה. כן, אבל איך? נו מה, אני לא יודע, לא זוכר. יואו. אני לא שחקתי בזה אף פעם. מה? מה?
מה עושים פה? לבריאות. אתה בונה פה, מה? בונים פה סנואו גולם. כן, אבל איך? אתה פשוט חוצב את הדלת ו... אתה יודע, איך שמכינים בסורווייבר. אני לא זוכר, נו תגיד. אתה שם בלוק של... שתי בלוקים של סנואו ומעל זה אתה שם... זה. נכון, הנה. לא! איזה עיכוב. אין, מקום ראשון, לול. אני לא שיחקתי אף פעם במיני גיים הזה ואני אהיה הכי טוב כאן. לחצוב דלת, נו. יש. יאללה. לא! לא, יש, שתי אטומים. לא, אני מקום שלישי בעצם. היא המניאק, מקום שני. הייתי מקום ראשון אבל עקפו אותי. טם. אם אני אהיה בתוך המעבדה. כן! מה אני מקום... אני ראשון. אני שני נראה לי, לא יודע, לא, אני מקום שלישי נראה לי, כן? כן. אפקט דנקיף, אפקט. לא, אני לא מצליח, לא. על המוזיקה סיפקים. יאללה, נגמר. זה בשם. יאללה, עושים עוד אחד. לא, דבר. לאיזה להיכנס, איזה מספר? יאללה, עושים עוד אחד. לא, חזרנו. הנה. על המעבנה הסטלן שלנו. יאללה, חזרנו Fantastic, you've arrived. Rightio, we need to get straight to it. We've got a long day of testing ahead of us. וואו, שתחוף את האף שלו תחת כבר, יואו. Dodgeball. אוי לא. אין לי מושג מה זה. Bucket race. אני שונא את זה. Whack-a-mole. Good. הוא יודע לדמר גוד, נו מה הוא רוצה? גוד. הוא רוצה לדחוף את ה... לא יודע שלו, תחת שלו. די שלו. אתה שלו. הוא כבר חום כזה, סתם שתדע, אולי זה רומז משהו. אבאלה, מה זה דודג'בול, לא? כן, דודג'בול. אתה צריך לראות באנשים. בחץ אחד יש לך כאילו? לא. אז במה, יש לך פשוט איזשהו שלג, לא יודע. יש לך הורי, אני מעדר, אתה יורד בכולם. אני מכיר. וואי, הייתי שם את זה מהטקסטורה שלי. אין, אני לא פוגע, איזה נוב אני. לא שיחקתי מיינקראפט שבועיים ואני... מה זה? פשוט יורה פה בלד ואני מבסס אותו וזהו, מה הקטע? זה מה שאני עושה. אני רודף אחרי מישהו, אני פוגע בו. אני יורה בו כל שנייה, מה הקטע? זה איים גרוע. אני משחק קונטר שאתה קולט? כן, אני ממש קולט, שמע. כן, עכשיו אני... להיות בן אדם ולא להפסיק או משהו? כן. זה הייתי... דיים, אני מקום אחרון, בדוק. גם אני. אחי, מקודם הורדת יפקי כל שנייה. ואני הייתי מקום שלישי, ואני לא מאמין איך לא. אני מגיע למבק. הלו. הופ. כמה יש לך טוטל זה? 85, מה? 90. למה? איך? טוטל היטס. 88. יש לי 500. מה? יש פה FK או משהו? כן, FK, תראו. לראות בכולם. איך יש לך 500 משהו, מה זה? יש לי עכשיו 800. מה? אני מקום האחרון. אין, אני מקום האחרון. אני יודע, איזה דפוק זה. איזה מה דפוק הקטע זה. פה? אתה... נראה לי חשבתי שאתה הורג וזהו. אוי, המשחק שאני הכי שונא. מה זה? אני יודע, אתה צריך לעשות כל שנייה סתם משהו. איזה אני לבן. מה, אוקיי, פשוט לסוף איזה בלוק אחד וזהו? כן, אתה בלוק וחוזר, בלוק חוזר. אני פיקפון.
זה לא משנה, נראה לי. אבל אני לא מקבל אותו למשהו. כל מה שאתה חוצה בלוק זה, יש לך כאן ואז אתה הולך לפושט. מה, זה אמור להראות לך משהו? לא, זה... כן, ב-XP שלך. כמה XP יש לך? כלום. בלוק צריך? בלוק של כן. לא, כל מיני. לא ידעתי על זה. חשבתי שזה משהו אחר. יש לי 8. לא יודע, אני חשבתי בכלל סתם, אני חוצב כל שנייה זה. חכה. דיימונד. כמה זה נותן? 9, לא יודע. אחרון. לבריאות, זה אחלה משחק, מה אני אגיד לך? לבריאות. יש, אני מקום ראשון, לול. אני שונא את המשחק הזה, אומר לך. אתה יודע, מיני גיימס נראה לי הכי גרוע, אוי לא. אנחנו עוד פעם אחד לא לשים את בכיף. הנה, קחי. תסתכל, השרט הזה לא יגיד לנו shot mobs to gain points more far away, give more. Damn son, where the fuck my ass? יש, אני עוד פעם מקום ראשון. כולם פונו במקשת, אני אומר לך. בואו אותה. פאק. אין, הם טובים פה, הם גונבים לי את הכלים. אני גונב לך פה כמעט את הכל. מנהים. מה? פגעתי באחד אחר או שהוא עשה פשוט ריסק? בוא'נה, המקום ראשון פה הוא טוב. הוא טוב בהכל. מה זה? אני פוגע בכל אחד ואני עדיין לא בשלישייה פה. כמה גנבתי, כמה הרגתי פה, אני בשלישי, לעולם מקום ראשון. מה? טוב אתה. אוקיי, בוא נראה איזה מקום אני בטוח שני בדיוק. שני, ידעתי. אתה כזה אומר לי, לך תקע שם, לך תקע, תתקע, אני חופשי, תתקע. לא, מתעלל בי. מה? יש לי 2 קריסטל. רגע, אני שם אותם. טוב, איזי פיזי, למון סקוויזי, טוב, אז כאן אני הולך לסיים את הפרק הזה, תודה שצפיתם, ויאללה.